אם כן, מתקיימת כאן הפגנה נגד הבינה המלאכותית, מדוע? מה החשש? איזה בינה מלאכותית? האם אדוני מודאג מהבינה המלאכותית שעומדת להחליף את כולנו, כולל את הקומיקאים ואפילו את חלילה אדוני? וואי וואי וואי, זה בקשה. בינה מלאכותית, קחי את זה מכאן. בינה מלאכותית? Can we ask you a question for the Israeli TV? Is it on right now? No. אדוני מודאג מאוד מהבינה המלאכותית? לא, מהממשלה המלאכותית. אבל תענה לי על הבינה המלאכותית. על איזה בינה מהבינה? התחלנו לראות בינות מלאכותיות שמפיקות טקסט ברמה שעולה על זו של רוב המבוגרים. והבינה המלאכותית, מה שהיא עושה, אתה שואל אותה שאלה, והיא מיד מסכמת עבורך את התשובה. לא רק זה, אלא שהיא גם יכולה לעשות את זה במיוחד עבורך. המכונה יכולה להבין וליצור טקסט דמוי אדם, ולספק תגובות ידעניות ומלאות תובנות במגוון רחב של נושאים. GPT, או כמו שקרא לזה באמת בשם הקולע, GPT-PUT. זה בעצם מכונה שמבוססת על בינה מלאכותית, שפחות או יותר קראה את כל האינטרנט, ויודעת ללמד את עצמה לא רק את הידע שקיים באינטרנט, אלא גם את ההקשרים. יש בינה מלאכותית שעושה דיוקנאות של אנשים. כל אחד איך שהוא רוצה, בסגנות שהוא רוצה. ביקשתי ממנה לעשות לי את זה, וקיבלתי את התמונות הנפלאות האלה, שאשתי מאוד אוהבת. את זאת היא אוהבת במיוחד, גם את זאת פחות. יש היום בשוק שלוש תוכנות שמאפשרות יצירת דימויים דרך לחוללים. מה שהתוכנות האלה עושות זה מאפשרות לנו לכתוב מילים והופכות אותם לדימויים. המגבלה הגדולה של האפשרויות החדשות האלה היא שבעצם מדובר על סינתזה של חומר קיים. אין פה שום דבר חדש. יש כמובן התלהבות מהטכנולוגיה, אבל הטכנולוגיה על ציר זמן היא טכניקה. זה אומר שזה משהו שעוד כמה שבועות נחשוב עליו בתור חידוש טכני. אני מעריך שמאז שהתוכנות האלה השתחררו לשוק לפני כמה שבועות, נוצרו מיליוני דימויים על ידי מיליוני משתמשים בכל העולם, ואין אף יצירת מופת אחת. עשיתי משהו ממש קל. זה בלש כאילו, עם כובע בפרופיל. זה לא משהו שאמור להיות קשה למחשב. דטקטיב, פרופייל. איזה פדיחה. למה? זה נראה יותר טוב. אין סיגריה. ואני לא יודע אם זה קשור לזה שיש פה כל מיני הגבלות. יש צמצומים, נגיד אסור לכתוב מלחמה. האם הגרניקה של פיקאסו הייתה יכולה להיוולד אם אי אפשר היה להגיב על מלחמה? הרי בני אדם, היצירה אמורה להגיב על הרגעים האנושיים הכי קשים. אז אין פורנוגרפיה, אין מלחמה, אין אלימות, אין אישון. זה אומר שכבר יש פה איזה אח גדול שדואג שכל מי שמייצר את הדימויים הוא בעצם בתוך קוביה מאוד מאוד מצומצמת, שזה ההפך מהאפשרות ליצור באופן חופשי. בימים האחרונים יש התארגנות מאוד מאוד גדולה של מאיירים וציירים. יש תגובת אנטי, גם מתוך פחד שזה לוקח לאנשים את העבודות. הניצול של היוצרים בגלל שאפשר לסנטז את הסגנון שלהם ואז לייצר אינסוף דימויים, זה משהו שמפריע להרבה מאוד יוצרים שעבדו המון שנים כדי להגיע לאן שהם נמצאים, ופתאום אפשר לעשות את מה שהם עושים בחינם, למרות שזה לא בדיוק אותו דבר, אבל זה מספיק קרוב. ואני יודע שיש התארגנויות משפטיות. באופן אישי פנו אליי שני עורכי דין ודיברו איתי על זה, אחד מניו יורק. אז יש פה איזה משהו מאוד מאוד משמעותי שקורה. GPT, OpenAI, מה יש לך בשבילי? אני
פודקאסט אלם כבר עשור שאני עובד בכתיבה, יצירה ופיתוח של מתכונים. קוס. מה זה מג'אדרה? לא הייתי קורא לזה מג'אדרה, אבל לשם הניסוי. בדקתי ב-GPT מתכונים של בישול ביתי, מה שאני יודע שמבקשים ממני כמתכונאי הכי הרבה. אז בדקנו פתיתים, חמין, מתכוני ירק, כרובית וכו'. וכבר מההתחלה זה ריח חשוד. אין דבר כזה מג'אדרה ללא עדשים, זה כאילו בנשמה של המג'אדרה. היא מתלבט, האם להקשיב לו או להקשיב להיגיון? תודה רבה, צולם זה ישודר. אני לא מאמין שבינה מלאכותית תוכל להחליף בני אדם באופן כללי, אבל יצטרכו בני אדם. ודאי בתחום הקומדיה, לא? ואם תהיה בינה מלאכותית שמאפשרת לכתוב פאנצ'ים, בואו נשמע, קדימה. ביקשתם מהבינה המלאכותית לכתוב טקסט מצחיק בסגנון שלום הסייג. אתה היית בחופשה אתמול, כן, אז אתה חייב לחזור לעבודה מרוצה מאוד. נעבור הלאה. טקסט כתוב מצחיק בסגנון קטורזה. עכשיו שהקורונה החלה להתקרב, הנה הזמן להתחיל לשמור על המנעולים שלנו, אחד בכל חדר. אוקיי, מעולה. טקסט כתוב מצחיק בסגנון דודו ארז. מעניין. קצת שירות אישי נעים ביותר הוא כשאתה מתכוון לעשות משהו לאחר שאתה מבין שלא צריך לעשות את זה. נעלבתי מהבינה מלאכותית, היא מעריכה אותי הערכת חסר, וואו. הומור זה נקודת מבט. ואני מתקשה להאמין שמכונה תיצור איזושהי פרספקטיבה על החיים, זאת אומרת, היא אולי תנסה באמת למפות, לקחת מפה, לנסות להרכיב משהו, אבל לא יהיה לה פרספקטיבה. אתה הרי לא תוכל להתאהב בנקודת המבט הייחודית שלה על החיים, ככל שאני מבין. כי היא לא אנושית, מעצם העובדה שמדובר במכונה, ולכן יש איזשהו כשל אינרנטי בניסיון לשלב בין הומור, שהוא נקודת מבט ייחודית, אנושית, ומכונה. זהו, ואם הסתכסכתי עם המכונות, קדימה, שישלחו רובוט קטלני להרוג אותי. The Terminator. אם עכשיו אני מתקשר לסבתא חנה, אני אומר לה, מה שמתי במג'אדרה? דמי בראשי. יש זה כלום ושום דבר. כמויות תבלינים פה אסטרונומיות, והכוסברה, והעגבניות, והפונה, דברים שכל כך לא שייכים למג'אדרה, בסוף אוכל זה לא רק השם, זה גם המסורת, זה גם הזיכרונות. כנראה של האלגוריתם הזה אין כל כך רגישות. אם הייתי מנסה את המקום הזה ככה על עיוור, הייתי מתבאס סטיל על זה, לא הייתי חותם בחיים שלי. בינה מלאכותית נמצאת היום מאחורי כמעט כל מכונה שאנחנו נתקלים בה, כל מכונה מורכבת. אם המכשיר מסוגל לקבל החלטות בצורה שמדמה את זו של בני אדם, הרי שאנחנו אומרים שיש לו בינה מלאכותית. אלה מנועים שדומים לאוטו-קומפליט, להשלמה אוטומטית בסמארטפון, אבל במקום שיש לך מילה אחת, הוא משאים לך משפט ואפילו פסקה, והוא עושה את זה בצורה נהדרת. אני גיליתי משהו מזעזע על סטודנטים שלי. אני גיליתי שהם מגישים את שיעורי הבית שלהם בסיוע בינה מלאכותית, שהיא כותבת עבורם את עבודת הבית, ואני אמרתי לעצמי, היי, זה מעניין. פתחנו אתר שנקרא דוקטור למה, ושם הבינה המלאכותית יכולה לענות על שיעורי הבית של כל ילד.
הייתי משתמש בזה אם אני צריך תשובה לשאלה שאני לא יכול בקלות למצוא בגוגל. דוגמה, משהו כזה שיש לו הרבה סיבות והוא מורכב, זה נותן לי סיבה מצומצמת. שאלות שאני נתקע בהם, אם אני שוכח מה התפקיד של דבר כמותה מסוים או זה, אז אני יכול לכתוב, אני יכול לבדוק, וזה מקל על התהליך. זה יותר קרוב לתינוק שפשוט רואה תבניות. הוא רואה תבניות ואז הוא מסיק מסקנות. לא הייתי אומר שזה באמת מחשבה. כתבתי מהי חרדה, וזה אמר לי שזה דאגה וזה נורמלי, כאילו, שזה יהיה מלחץ, וזה נהיה בעיה כשזה נשאר הרבה זמן. זה יכול ממש לעזור, נגיד, יש אנשים שממש צריכים תמיכה נפשית ואין להם, נגיד, כסף לפסיכולוג, כי זה עולה הרבה כסף, אז אפשר ממש לעזר באפליקציה הזאת. בנושא של פסיכולוג, אני בטוחה שזה יכול כן להחליף אנשים אמיתיים, אם נגיד אתה לא רוצה ללכת לבן אדם ולשתף אותו, כי אתה מפחד שהוא יגיד למישהו, הוא יחשוב עליך דברים שאתה לא רוצה שיחשבו עליך, ונראה לי שכאילו זה ממש יכול לעבוד. יכול להיות שאני אשתמש בזה ככלי עזר, אבל אני לא אהיה שמח אם אני מגיש עבודה שתוכנה עשתה בשבילי. רוב הסיכויים שהייתי נותנת לאפליקציה לעשות לי את השיעור הבית, כי אני אישית, אני לא בן אדם שאוהב לעשות שיעור הבית, וזה לא כל כך מעניין אותי, תלוי באיזה מקצוע. יש להודות שכן, לבינות מלאכותיות, כבר היום יש להן אוטונומיה מסוימת משלהן. למשל, טילי אישיות מהסוג שרוסיה עכשיו משליחה על אוקראינה, אז היא משליחה טילי אישיות כי נגמרו לה הטילים האחרים, והטילים האלו, יש להם בראש מקם שמכוון אותם לפגוע בריכוזים של מתכת, כלומר בספינות. עכשיו, מה לעשות שאתה שולח טיל כזה על עיר, אז המקם, הבינה המלאכותית המאוד בסיסית שם, יכולה להתבלבל, ולכוון עצמה מחדש לגג של קניון שעשוי ממתכת ולהרוג הרבה מאוד אנשים בצורה הזו. הבינה המלאכותית בסופו של דבר יכולה להיות האלוהים ויכולה להיות השטן שלנו, מכיוון שהיא יכולה להגיע להישגים מחשבתיים שבני אדם לא יכולים לחלום עליהם. חושש מבינה מלאכותית. נכון, חושש ממנה מאוד. היא תחליף אותנו, מה שאנחנו עושים. ואז? ואז נשב הבית ופשוט כל היום המחשבים יעבדו במקומנו ונתנוון. במה אדוני עובד? לא עובד. לא עובד? אדוני לא עובד, האם אתה חושש שבינה מלאכותית תחליף אותך בתחום האבטלה?